אנחנו בציון של רב לוי יצחק מברדיצ'וב, זכותו תגן עלינו אמן. הוא לא היה נכנס להתפלל עד שהוא לא היה רואה את עצמו הכי גרוע מכל המתפללים. יום אחד הוא נכנס לבית מדרש, ראה מישהו עשה בומבה של אביה, עבירה גדולה, אני לא יודע מה היה שם בדיוק, כל אחד ירחיב את היריעה במחשבה, בומבה של אביה. רב לוי יצחק מברדיצ'וב יצא מהתפילה, לא התחיל להתפלל, חדר אחרי שעה וחצי, אמר להם, יאללה, אותו לאדוני קירו בשמו. אחרי זה ישבו אחרי התפילה, אמרו לו, מעיקר מה כתבר ובדיעבד מה היא כתבר. מה מלכתחילה חשבת שלא באת להתפלל, ומה היה בסוף שנכנסת לתפילה? סיפר להם רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, אתם יודעים את המנהג שלי, מה היה? ראיתי שהוא עשה עבירה גדולה, אמרתי, הוא לא יותר טוב ממני. איך אני אדון אותו לכף זכות? כמו המנהג שלי שאני יותר גרוע מכולם. אין דבר כזה שהוא יותר גרוע ממני עם עבירה כזאת. אלא מה? השם העיר בדעתי אחרי שעה, שאם אני הייתי עושה עבירה כזאת גדולה, לא הייתי בא להתפלל בכלל. אם הוא בא לבית מדרש, אחרי עבירה, חתיכת הווירה כזאת הוא יותר גדול ממני, ואז נכנס לתפילה.